אבא יושב ככה, רעד, הרווחת? כמעט הרווחת, כמעט גנבת בשוגג. הרווחת, כמעט גנבת בשוגג. הקדוש ברוך הוא הציל אותך, אשריך. תודה לקדוש ברוך הוא, תברך הגומל. טוב, פה אנחנו נמצאים בחדר, הייתי אומר, הקיטון, הקיטון של אבא. למה קיטון? אתם רואים, החדר מוקף ספרים פה מארבע רוחות. זה הספרים של אבא, זה כידוע ספרים שבערכה זהירה כ-200 אלף ספרים. וואו. נמכרו מהספר של הבית היהודי. אני חייב לציין שהספר שיצא לפני 25 שנה, יותר, 27-28 שנה, עלה 20 שקל עד שהוא חלה. במשך 27 שנה אותו מחיר. נהיה מצב שאנחנו מספסדים כמעט את הספר. עכשיו, אם זה הספר שצריך לקדם אותו, ניחא, אבל זה ספר, ברוך השם, שתורגם לחמש שפות, אז הוא אמר, הספר הזה נועד בשביל להגביר את השכינה בתי ישראל. אם זה יקדם, אפילו בסנטימטר, המחיר שלו, הנמוך, יקדם, אפילו בקצת, זה לא... והוא התעקש על זה. הוא התעקש שלא נעלה את המחיר. לפני, כשהייתי ילד צעיר, טוב, 35 שנה, ערב פסח, מנקים את הבית, עושים את הגניזה לתוך שקית, כל דבר של ספרים, דברים שצריכים גניזה. בסוף הרחוב יש פה בית כנסת לאדום, מתקן גניזה. מוכר. כאן בדרך כלל כחול, בזמנו זה היה עוד איזשהו משהו אחר. כילד, אני רואה אחת בלילה, רחוב שקט, אנחנו הולכים עם עסקיות, ואבא משליך את הגניזה לתוך, לתוך המיכל, ולפתע מגיח אדם עם שני דליים. דלי אחד עם דבק ומברשת, הדלי השני עם מודעות, גולגלות ככה, מונחות בתוך הדלי. אבא פונה אליו, ואומר לו, והוא התחיל להדביק מודעות, סדר. אבא פונה אליו, עושה לו, זה אתה? מה אני, מה קרה, חושב שתפסו אותו? זה, אני תמיד חיפשתי מי הוא זה שמדביק את המודעות בצורה כל כך מסודרת, יפה, כל מודעה על מקומה. ואני פשוט השתומנתי, זה מקצועיות, זה לא סתם להדביק מודעות. יש לי, ברוך השם, את הזכות להגיד לך תודה. אני מאוד מודה לך, אתה מדהים, עבודה מדהימה אתה עושה. ההוא, אתה יודע, גם בחשכת הלילה, היית יכול לראות את ההבזקים שלו מהעיניים כזה, פתאום ה... אורו עיניו. טוב, אנחנו גומרים, גומר את הדרשה, מה שנקרא, אנחנו הולכים הביתה. אני לא הבנתי מה זה. הייתי רגיל לשמוע את אבא מחמיא, זה לא היה חידוש, אבל הסיטואציה, ושהוא רודף אחרי בן אדם, ומדביק כמודו, אני שואל אותו, אבא, מכילה, אבל מה הסיפור? מה בער לך לומר לו את זה? אז הוא אומר לי משפט שנחקק לי בזיכרון. הוא אומר, תראה, אדם שעוסק עיקר עבודתו ביום, פוגש אנשים, נגיד, אדם שמוכר בחנות, מגיש למישהו פחית, יש סיכוי שיגידו לו תודה רבה. אוקיי? תודה רבה, תודה על השירות, אולי לא, אבל יהיה כאלה שיגידו, הוא מקבל פידבק. הבן אדם הזה עובד בלילות, אף אחד לא רואה אותו. מעולם הוא לא קיבל תודה על עבודה שהוא עשה. יש לי הזדמנות לתת לו, לרומם אותו, להרים אותו. אני אפסיד את זה. עכשיו שתבין שאבא לא היה מהקורא המודעות. אולי כשהוא היה חולף על פני הלוח, מה שהיה מספיק לסרוק ממבטו, אבל מעבר לזה לא. הסיפור הזה כשהרה, הייתי ילד, אמרתי, זה אני אספר לנכדים שלי. דבר מעניין, יש פה מכתב, אמא הייתה מקבלת מהסתדרות המורים, הייתה מקבלת יומן למורה. כן. אולי נמצא פה את היומן. הנה. כן, כן, אני זוכר. אמא שלי גם הייתה מורה, גננת הייתה מקבלת, נכון. אמא לא הייתה משתמשת בזה. אבא היה כותב ביומן את כל ההרצאות. אז אמא העניקה לו כל שנה מחדש את היומן של אותו שנה. אז היא כותבת לו ברכה, והוא שם את הברכה מול העיניים. פה הוא יושב. במשך שנים.
הברכה שהיא מאחלת לו שהיומן יהיה מלא על גדותיו בפעילות. יומנים לשירותך שבטח יתמלאו מלמטה עד למעלה. והמשפט האחרון, בתקווה שישאר מקום גם למשפחה כולה. למעשה הוא חלה כשנה וחצי לפני. בשנה וחצי הזאת אני משער לעצמי שהרב היה עוד יותר קרוב לאביו. בהחלט. מה אתה זוכר מהשנה וחצי הזאת, המיוחדת הזאת? שנה וחצי מאוד מורכבת. יש כמה דברים שנחרט לי בזיכרון, ואני רוצה לציין דווקא אחד שהוא היה בתחילת, ממש אחרי האירוע. אירוע מוחי. אירוע מוחי, כן. אירוע מוחי. הוא היה מאושפז בשיבה, בטיפול נמרץ. אחרי האירוע היה מטושטש. אחרי האירוע עשו לו צנתור, והעלו אותו למחלקה, הוא היה מטושטש. פנים כבויות. דבר שלא היינו רגילים לראות, מי שקשה היה לתפוס אותו עם פנים כבויות. רק פה הוא פשוט לא היה 100% בהכרה. הוא היה מאוד מכונס, פנים כבויות ועצובות. אני חייב להדגיש שהוא לא היה ממש בערנות, כי גם איזשהו טשטוש הנותנים. אני באתי, הבאתי את אמא שרצה לבוא לבקר אותו. והוא יושב ככה, שוכב על המיטה, אומרו לו, אמא באה. התחיל חייך. החשק שלו לחייך, זה כמו חשק של אדם לחייך באיזה לוויה של קרוב. ממש. זה לא שייך לתפוס בכלל. הוא מחייך. ממש ואז... מאמץ זה דורש. כן, ובשנייה, אמא באה, היא רואה אותי, היא צריכה לראות אותי מחייך. לפני זמן, בערך שנה לפני האירוע, קנינו לאמא אורגן. הייתה אורגן קוגנטיבית, שהייתה מנגנת. והוא עושה, אמא באה, הוא לא יכול לדבר, הוא היה עם הנשמה. הוא עושה לאמא ככה, עם היד שלו הבריאה, עושה לה ככה. לנגן? לנגן. תנגני. אתה הולך לביתה, תנגני. ואני אומר, אדם נמצא עכשיו במצב ש... איך אומרים? איפה אפילו שיעור עיכול בשביל להבין, אבל הוא מבין שהוא בברוך. הוא אדם מפוקח מאוד. מפוקח. והוא זוכר הדברים הקריטיים, שחשוב מאוד שאמא תשמור על מורל גבוה, הוא יצא מגדר הרגיל. לא, אני רוצה להיות בזהירות, אבל אני לא זוכר שהיה פעם אחת שהוא יצא להרצאה ולא ביקש ברכה מאמא, עליה שלום. פעם אחת לא. פעם אחת כן, שהוא שכח, טלפן אליי מיד, כולו אכל, הוא אמר, יהודה, תעשה לי טובה, דבר עם אמא, שכחתי לבקש מן הברכה, שתיתן לי ברכה. הוא סיפר לו שהוא הולך להרצאה, אבל לא בקש מן הברכה. הוא היה נעמד ליד אמא, כאן בעול, אמא הייתה מברכת ברכה ארוכה, אבא עם המזוודה לחוץ, אבל אמא עכשיו מברכת, השכינה מדברת, ככה הוא אומר, אמא מדברת והשכינה מדברת. ככה הוא מכופף את הראש, אתה שם את הידיים, הוא קופף את הראש, אמר אותו ברכה ארוכה, שהדברים יפלו על אוזניים קשובות, ושפיך יגיע חוכמה, היה לא ככה פיוטית, היה במכל ארוכה, אז הוא יוצא להרצאה. וזה היה חשוב לו מאוד. חיוך, כשאדם מחייך הוא נראה הרבה יותר יפה. שמחה, במקום שיש שמחה, היורדים הצלחות משמיים, כך אומר הזוהר, ולכן זה דבר חשוב. אני לא יודע להגיד אם אפשר בכלל לחמת את כמות השיעורים וההרצאות שהרב מסר בחייו, אבל בפועל הוא לא היה הרבה שעות בבית. למעשה, הפעילות של אבא התחילה כבר כשהוא היה אברך צעיר, בשנות ה-30 לחייו, זאת אומרת, בין 20 ל-30, הוא כבר התחיל לעסוק בזה. אנחנו מדברים, אין ערכים, אין כמובן שהידברות, אין את כל הארגונים החשובים הנפלאים שישנם. עכשיו, בעקבות ההצלחה הגדולה של הסמינרים, ברוך השם, אנשים חזרו בתשובה. התעניינו ביהדות, רוצים ללמוד. אז אפשר לסדר, פה חברותה, שם חברותה, אבל צריך למסד את הדברים. וישיבת תבואות עולם, הייתה אבא מסר שם שיעור 35 שנה. תבואות עולם זה היה בשבילו, זה היה הבית השני שלו, זאת אומרת, שיעורים בבוקר בין תבואות עולם, ובערבים יוצאים
מצפון ועד דרום. ותיבות עולם, ברוך השם, הצמיחה תלמידי חכמים מובהקים. אחד מהדברים שאנחנו מבינים, אני מבין היום, לא יכול להגיד ממרומי גילי, כי אני עוד לא מספיק זקן, אבל בכל זאת, שחינוך לא מתפרש רק בצורה כזאת שאני מפקח. יש פיקוח ויש חינוך. חינוך זה מה שילד מבין בסך הכל מה חשוב להורים. כילד, שלחו אותי למקולת לרכוש שתי קופסאות גבינה. כל קופסא עולה 5 שקלים. לקחתי שתי קופסאות, הנחתי על הדלפק, והמוכר משום מה חישב 5 שקלים על שתי קופסאות. אני לא ידעתי מה המחיר, 5 שקלים, שיהיה 5 שקלים. ואז אני שם את זה בסקית, אומר לי המוכר, לא, זה שתי קופסאות. אז המחיר הוא 10 שקלים. בסדר, הוצאתי עוד 5 שקלים, שילמתי. באתי הביתה, ובחצי חיוך אני אומר לאבא, זה חצדיק לברכה. אני אומר לו, כמעט הרווחתי 5 שקלים. זה היה פה בחדר, הקירות עוד, אותם טפטים, עוד נמצאים. כמעט הרווחתי 5 שקלים, שהמוכר תפס את ברגע אחרון. עד כאן מה שאני אמרתי. עכשיו אני עובר לאבא. אבא יושב ככה, רעד, הרווחת? כמעט הרווחת, כמעט גנפת בשוגג. הרווחת, כמעט גנפת בשוגג. הקדוש ברוך הוא הציל אותך, אשריך, תודה לקדוש ברוך הוא, תברך הגומל. עכשיו, הוא לא עשיתי משהו לא טוב. דיבורים כאלה שרגילים. הזעזוע הזה, שאבא הזדעזע, מחלחל עד הרגע. אז אני יכול לפגוש אותו פעם בשבוע, וזה לא היה, זה היה יותר. אבל כשזה עמוק, כשזה מקורי, וכשזה מגיע מקום פנימי, ולא תתפוס אותו בקטנות, כי הוא היה, כמו שהיה בחוץ, עד בפנים, תוכו כברו, מספיק 2 דקות בשבוע. זה היה יותר, אבל מספיק 2 דקות בשבוע.